שלום וברכה לכולם. יש לנו מסר חדש מדניאל. דניאל נמצא בתקשור עם ההורים שלו, ובתקשור הזה גם אנחנו נאמר האם העולם הוא שטוח או ככדור על פי דברי דניאל, ונדבר על זה בעזרת השם לקראת הסוף של המסר בעזרת השם. והנה המסר. אמא ואבא האהובים שלי, היחידים שאני מרגיש אוהבים אותי באמת בכל העולם, וגם האחים שלי והאחיות שלי, אין כמו אמא ואבא, ואני רוצה להודות לכם. אני רוצה גם להגיד לכם שנשלחתי אליכם במיוחד. נשלחתי אליכם במיוחד כי אתם נשמות חשובות, והשם רצה להציל אתכם מהשקר של העולם הזה. אמנם אני הגעתי אליכם אחרי שחזרתם בתשובה, אבל בכל זאת, אפילו שבן אדם חוזר בתשובה, זה עוד לא לגמרי, לוקח זמן. גם מי שנולד חרדי, הרבה פעמים יורד, ואחר כך הוא עולה שוב, וכשהוא עולה, הוא מגיע לגובה מאוד גדול. עכשיו אני רוצה להסביר לכם, גם לאמא וגם לאבא. אני יודע שאמא היא אישה, והיא יותר רגישה למה שעומד להיות. אבל אני רוצה להגיד לכם, לא לפחד, אין מה לפחד. אתם צדיקים, איך שגידלתם אותי, איך שפעלתם איתי תמיד. יש לכם מלא ילדים ברוך השם, ובכל אופן אתם תמיד דאגתם לי במיוחד, תמיד דאגתם לי במיוחד, וזה דבר גדול. לא ידעתם אז שיש לי את היכולת לדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא. יש לי את היכולת לדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, אבל זה לא היה לכם משנה, כי אהבתם אותי גם ככה. עכשיו, בעניין העולם, אומר דניאל, עכשיו אני מודיע לכם שהעולם הזה, כמו שאנחנו מכירים אותו, משתנה במהירות הבזק. ועכשיו השינויים יהיו יותר מהר. שוב, מעכשיו השינויים יהיו יותר מהר, ונגיע למצבים מאוד מאוד קשים. לא רק אתם, כל העולם. האנשים בעולם כבר במצב קשה מאוד, ואני עוצרת פה לכמה שניות. מי שיודע על מה מדובר כאן, אין לו מושג על מה מדובר כאן, כמה קשה המצב, ואני אסביר עוד דבר. לא נותנים לדבר על כלום, משתיקים את הכל. מי שרק מדבר, בום, מוחקים אותו. בגלל זה רוב האנשים לא יודעים מה קורה בעולם, כי לא נותנים לדבר על זה בגלוי. נמשיך עם המסר. אומר דניאל, האנשים בעולם כבר במצב קשה מאוד, אבל הם לא מבינים עד הסוף. למשל, ארצות הברית במצב קשה מאוד, בלבול אחד גדול, ממלאים את ארצות הברית עם סינים, ובוודאי שהכל נעשה בתאום עם ממשלת ארצות הברית. נכנסים שם כל כך הרבה סינים, והם קונים בתים יקרים בארצות הברית עם מזומן, עם תיקים מלאים בכסף מזומן, זה לא סוד. בבורו פארק, זה אזור שבו רובו יהודים חרדים בניו יורק, היהודים שמחים למכור להם את הבתים שלהם, אמנם לא כולם, אבל יש כאלה שאין להם שום מצפון למכור להם שיעשו רק רע לשכנים היהודים. תחשבו רגע, מאיפה יש להם כל כך הרבה כסף? איך אפשר לקנות בית ב$400,000 במזומן שהממשלה לא תדע מזה? זה לא דבר רגיל. ואלפי סינים קנו עכשיו בתים בארצות הברית. יש אפילו אזור שרק אמריקאי אחד נשאר שם, והוא אמר שהוא לא יודע מה הם עושים פה. הם לא מדברים איתו. אבל משהו משונה. הם מאוד מאוד שקטים, לא עושים בעיות, ורובם גברים. למה? שאלה גדולה. בבורו פארק יש רחובות שלמים רק עם סינים. עונה על זה דניאל. הם נשלחו כדי לעזור להשתלט על אוכלוסיית ארצות הברית הסינים. וחוץ מזה, הממשלה שמה פתחה את הגבולות בדרום, טקסס, קליפורניה וכל מיני מקומות כאלו בשביל להכניס אותם. נותנים להם כרטיס חינם לאוטובוס ולאיזה מקום שהם רוצים ללכת, לכל המשפחה, נותנים להם קצת כסף לקנות אוכל, וזהו, מתיישבים בארצות הברית. ולא רק ממקסיקו, עוד מלא אנשים נכנסים עכשיו בקלי קלות לארצות הברית, שפעם בכלל לא היו מרשים להם להיכנס. ממשיך ואומר דניאל, העולם הוא בלתי נסבל. בכל מקום יש אנטישמיות שעולה ועולה ועולה. יש הרבה אנטישמיות. ובארצות הברית יש גם את הסכנה למלחמת אחים. שוב, בארצות הברית יש גם את הסכנה למלחמת אחים. יש כל מיני קושים וכדומה, אנשים שלא מאמינים בשום דבר. ממשיך ואומר,
מלחמת עולם שלישית כבר התחילה. החפץ חיים כבר אמר בדיוק מתי תתחיל מלחמת עולם השנייה וגם מלחמת עולם השלישית, ובדיוק בול זה כבר התחיל. ולמעשה זה כבר הגיע למדינת ישראל ממזמן, מתי שהקימו את המדינה. המדינה הייתה חלק מאוד חשוב בתוכניות שלהם, כי הם רצו לחסל את הדת היהודית. הם לא רוצים את היהודים המאמינים, אלה שלומדים תורה וכדומה. הם לא רוצים אותנו. למה? כי אנחנו יודעים את האמת. אנחנו יודעים את האמת, ולא רק שאנחנו יודעים את האמת, אנחנו הכי קרובים לקדוש ברוך הוא, והם יודעים שהסכנה הגדולה זה עם הקדוש ברוך הוא שהוא ילך נגדם. בינתיים הקדוש ברוך הוא נותן להם לחגוג, אבל יגיע הרגע שהוא יגמור את כולם, את כל הרשעים. אבא ואמא, לא לפחד. רק תהיו עם הקדוש ברוך הוא, זה גם המסר שלי לכל עם ישראל, תהיו רק עם הקדוש ברוך הוא ועם תורתו. לא משנה מה. לא משנה מה יהיה, תהיו רק עם הקדוש ברוך הוא. אם מישהו נשוא לגוי, תעזבו. לא צריכים גט, כי זה לא נשואים לפי הדין. שוב, דניאל מדבר הרבה על המצב שהמון יהודים נשואים לגויים. אז מי שנשוא לגוי, שיעזוב, ולא אפילו צריך גט, כי זה לא נשואים לפי הדין. אמנם, אומר דניאל, גוי אמיתי שמאמין בקדוש ברוך הוא גם ישרוד בעתיד. בעתיד יהיו מעט גויים שישרדו, כי יש מהם מעט שמוכנים לקבל את האמת. ממשיך ואומר דניאל, ובעניין העתיד של ישראל, תקשיבו מה אומר כאן, אני דואג מאוד. אני דואג מאוד שמעט יהודים ישרדו. כבר היה איזה צדיק שאמר שרק 7,000 יהודים ישרדו בעתיד. אבל זה רק אם לא מקבלים את האמת, ואני מקווה שהוא טועה. אני מקווה שכל עם ישראל ישרוד. אבל כדי לשרוד, אנחנו צריכים להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו איתו עד הסוף בלי ספק. אנחנו אך ורק איתו בתורתו, וזה לא פשוט. אני יודע אבא, אני יודע אמא, אני יודע. אבל ברוך השם, לפחות אני גם יודע שיש לי אחים ואחיות טובים. אבל צריכים להבין, כשהגיע הרגע, יש כאלה שיהיו בפחד. אבל צריך להרגיע אותם ולומר להם שלא ידאגו, שהשם אוהב אותם. השם אוהב אתכם. אתם משתדלים ואתם חוזרים בתשובה והשם אוהב אתכם. בן אדם צריך כל הזמן לחזור בתשובה כל פעם שמציץ לו איזה משהו שבן אדם מרגיש שהוא לא כל כך יכול לעמוד בזה, שיחזור בתשובה, יעשה תשובה. וכל היהודים שאמרו נעשה ונשמע והם פה עכשיו, הם צריכים להגיד שוב נעשה ונשמע. ברוך השם, השם שלח אותי לעשות עבודה קשה, אומר דניאל. אבל יש לי גם הורים הכי טובים. הכי טובים שיכול להיות, הכי שמבינים אותי, והכי שנותנים לי להיות מה שהשם רצה שאני אהיה. ואני רק אומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, ולהורים שלי תודה רבה. אתם רואים כמה שהילדים אוהבים אתכם, וגם אני אוהב אתכם. אני מודה לקדוש ברוך הוא כל יום 3 פעמים ביום, תודה ששלחת אותי אל ההורים האלה, לעזור לי למלא את התפקיד שלי, ולעזור לעם ישראל לחזור בתשובה. לעזור לעם ישראל לחזור בתשובה. אז לא לפחד, רק לא לפחד. יש לכם שאלות? שואל דניאל. ובכן, עכשיו נעבור לחלק של השאלות. והשאלה הראשונה שנדבר על זה זה בעניין העולם שטוח או ככדור. דניאל נשאל, מה דעתך על הטענה שכדור הארץ שטוח? מה דעתך על מה שאומרים שכדור הארץ שטוח? תשובה, דניאל ענה, שטויות. זה מה שהוא אומר, שטויות. ואני רוצה להוסיף כמה דברים בעניין הזה. המון אנשים מאוד סקרנים לדעת, ושולחים לנו לפעמים כל מיני דברים וראיות, ומנסים לשכנע אותנו שהעולם הוא שטוח. באמת, מה זה משנה אם הוא עגול או שטוח? אנחנו צריכים לעבוד את השם יתברך. אנחנו צריכים יותר לדבר על למה אנשים לא שומרים שבת, ולנסות לשכנע אנשים יותר לשמור שבת, מאשר לחשוב אם העולם הוא עגול או שטוח. אבל בכל מקרה, אנשים חושבים שמבינים איך השם ברא את העולם. אבל אי אפשר להבין איך השם ברא את העולם. ואני כן מסכימה. אני מסכימה שזה נראה הגיוני שזה כביכול שטוח. למשל, אם אדם לוקח כוס וממלא את הכוס הזאת במים, והוא הופך את המים, הם ישפכו.
על הרצפה. אז איך ייתכן שאם כדור הארץ הוא עגול כמו כדור, שאנשים וחפצים, ואפילו המים בים ובנהרות, לא נופלים? הרי אם ניקח כוס ונהפוך אותה היא תיפול, המים ייפלו. אז איך ייתכן שאם באמת הארץ היא ככדור, אנשים לא נופלים וחפצים לא נופלים? נכון, זה נשמע הגיוני שזה יהיה שטוח, כי לפי השכל זה נשמע שהכל ייפול, נכון? ולעניות דעתי, אני גם יענה על זה. קודם כל, אנחנו לא הולכים לפי מה שאנחנו חושבים, אפילו שזה נראה לנו הגיוני. אנחנו לא הולכים לפי השכל שלנו. וגם אנחנו לא הולכים לפי בשר ודם, ולא לפי נאסא, ולא לפי שום אדם או גוף אחר. כי אין לנו את השכל להבין את בורא עולם. כי אנחנו נבראים, והוא הבורא. מישהו יכול להבין מה זה שמש? איזה אור חזק זה השמש? ואיך השמש מאיר בכל העולם בבת אחת? אי אפשר. מישהו יכול להבין מה זה הירח? ואיך השם הקטין את הירח? מה זה בכלל המושג להקטין? הרי השם שם את הירח ואת השמש ואת הכוכבים למעלה ברקיע, נכון? אז למה הם לא נופלים? לפי ההיגיון, איך השמש לא נופלת? מה מחזיק אותה? שנאמר, ויתן אותם השם ברקיע השמיים להאיר על הארץ, הוא שם אותם, הוא תלה אותם ברקיע של השמיים להאיר על הארץ. אז איך הם לא נופלים? מה עם הכוכבים? למה הם לא נופלים? אותו דבר עם כדור הארץ. אלו מושגים, מושגים שהשכל שלנו לא מבין. אין לנו את ההבנה בדברי הבורא. מישהו יכול להבין איפה נמצא גן עדן, איפה נמצא גיהנום, מה זה בכלל גן עדן וגיהנום, באיזה מקום הם נמצאים, ועוד מלא דברים שאנחנו לא מבינים. לא, אנחנו לא מבינים. ויש עוד מלא דברים שאנחנו לא מבינים. למשל, מישהו יכול להבין מדוע השם ציווה שצריך לנענע לולב ואתרוג, וכדומה, סתם ככה להחזיק אותם ולנענע? לא. אנחנו לא מבינים. מי אנחנו? כי אין לנו את היכולת ואת השכל להבין כלום בעניין מה שבורא עולם ברא. כי אנחנו הנבראים והוא הבורא. כמו שהשמש לא נופלת, וכמו שהכוכבים לא נופלים, וכמו שמלא דברים לא נופלים עלינו מהשמיים. אותו דבר עם כדור הארץ. מי מחזיק אותם? בורא עולם. איך? אין לנו את השכל להבין. אין לנו את השכל להבין את הדברים האלה, זה לא נשמע לנו הגיוני, נכון, אני מסכימה, אבל אנחנו לא בורא עולם. אין לנו את השכל להבין את הדברים האלו, ולכן דניאל הוא אוטיסט, והוא מקבל מסרים משמיים, ואנחנו הולכים לפי בורא עולם. ואם דניאל קיבל תשובה שזה לא שטוח, אז זה התשובה, למה ואיך? אין לי מושג, וזה נדע רק שנגיע למעלה ונוכל לשאול את השם יתברך. אבל השם הוא המקור הטוב ביותר ולא בשר ודם. אנחנו לא מחפשים יותר מקורות, וכך אמר דניאל. שוב, לאף אחד אין את השכל ואת היכולת להבין איך נברא העולם ואיך השם עשה דברים ועושה דברים. רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, שהיה כמו מלאך, דיבר על זה במילים ברורות ופשוטות בספר הזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי זה לא היה אדם רגיל, זה היה אדם שחי במערה 13 שנים, ורוב הזמן נשמתו הייתה מהלכת בעולמות העליונים, ונכנסת לכל מיני היכלות של העולם העליון. אתם חושבים שהשם היה נותן לו לומר כזה דבר, כמו שהארץ היא ככדור, אם זה לא היה נכון? אתם חושבים שהשם היה נותן לו לכתוב כזה דבר בספר הזוהר הקדוש, אם זה לא היה נכון? אתם יודעים איזה עונש זה, שלא נדע, לכתוב דבר שקר בזוהר הקדוש? ורבי שמעון מייצג את הזוהר הקדוש, והוא אמר דברים ברור, למשל הוא אמר בזוהר, בפרשת בראשית ט' ו'. מובה, אמר רבי יוסי, כבר למדנו מראשי הישיבה, שהעולם עגול ככדור. העולם עגול ככדור. ובפרשת ויקרא דף י' כתוב שכל היישוב, זאת אומרת כל העולם והאנושות, מתגלגל בעיגול ככדור. חלקם מתגוררים למטה בתחתית הכדור וחלקם למעלה. כל העולם מתגלגל בעיגול ככדור. בכל מקרה,
שוב, אין לנו את ההבנה ואת השכל להבין מה ואיך ברא השם את העולם. וכל אחד זכותו לחשוב מה שהוא רוצה. אנחנו לא באים לשכנע אף אחד, אבל אנא לא לשאול אותנו על זה שוב, כי הבנו לכם את התשובה מה שדניאל האוטיסט אמר. ועכשיו נמשיך עם השאלות. שאלה, מה אכפת לי שהסינים קונים חצי אמריקה? שואל אותו אבא של דניאל. תשובה, אני רק רוצה להסביר לאנשים מה קורה שיבינו, שהם לא מבינים, הרוב לא מאמינים בשום דבר, הם רואים עם העיניים אבל לא עם השכל, לא עם האמונה והביטחון בהשם. אבל אולי מישהו שלא תופס מה קורה יקרא את זה, את המסר, הוא ישמע את המסר הזה וזה יעזור לו לתפוס שהכל שקר, כל העולם הוא שקר. המסר הוא, אומר דניאל, שכל העולם הזה הוא שקר ורק הקדוש ברוך הוא ותורתו אמת. שוב, כל העולם הוא שקר ורק הקדוש ברוך הוא ותורתו אמת. שאלה, אמרתם פעם שכל הבנקים יפלו וכל הכסף ייעלם, אז באמת יהיה פחד? תשובה, יהיה פחד, פאניקה לא נורמלית. שאלה, בית המקדש יהיה בסוף האלף השישי או בסוף השנה? בית המקדש יהיה בסוף האלף השישי או בסוף השנה? תשובה, אני לא יודע בדיוק, אבל זה יהיה בעתיד הלא רחוק. שאלה, כמה שנים או כמה חודשים? תשובה, אין לי רשות להגיד, אבל זה לא יהיה הרבה זמן. שוב, אין לי רשות להגיד, אבל זה לא יהיה הרבה זמן. שואל אותו שוב, שאלה, עוד בחיים שלנו? תשובה, בעזרת השם. איך שלא יהיה, אומר דניאל, הנשמה של היהודי לא נעלמת. כל האנשים שהיו מהקדוש ברוך הוא יושבים היום בתוך גן עדן ומחכים לבוא בחזרה. אין מוות ליהודי אמיתי. אין מוות ליהודי אמיתי. יהודי שמאמין באמת בקדוש ברוך הוא משתדל, אפילו אם הוא עושה טעות פה ושם, לא משנה. לא משנה. אם הוא עושה תשובה באמת בלי קונצים, אז השם מחזיר אותו. עכשיו תראו מה הוא אומר, משהו מדהים. הם כולם מחכים, הוא מדבר על נשמות. יש אלפי נשמות של אנשים שמחכים לחזור. אין דבר כזה שיהודי מת, הוא לא מת. אין כזה דבר, אין מוות ליהודי אמיתי, אבל זה רק היהודים. אני לא מתייחס לגויים. יש אנשים פה, הוא מדבר כאן, בעולם הזה, שהם גויים והם עצמם לא יודעים את זה. הוא מדבר על יהודים שהם גויים והם לא יודעים את זה. אבל לגויים יש משהו אחר. אבל אנחנו יש נצח נצחים. ובדרך אגב, אומר דניאל, בסוף האלף הזה הכל ישתנה. ואנחנו אלה שנאמנים נהיה חלק של הקדוש ברוך הוא, אלה שנאמנים לקדוש ברוך הוא נהיה חלק של הקדוש ברוך הוא, ולא יכול להיות דבר יותר טוב מזה, וזה יהיה לנצח נצחים. מה אפשר לבקש יותר? עד כאן המסר של דניאל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.